אני מתכבדת להזמין את אליהו הכהן, הגדול מכולם. בראבו. טוב, אז אם כבר הזמינו אותי לתקן, אז אני רוצה לתקן את התאריך על השלט, כי חנינה קרצ'בסקי מת ב-1925. אבל זה היה ב-18 בדצמבר, אז זה כאילו... לא, אין כאילו. כאילו זה... צברים צעירים אומרים כאילו כל הזמן, אבל זה לא... בוא נפתח. כן, האמת היא שהעירייה עורכת באופן תדיר טקסים של הסרת שלטים לכל מיני סופרים ואמנים ו... עסקנים ובעלי משרות, ובין כל אלה אני חושב שיש אחדים שהם ממש גיבורי התרבות שלנו, שהם דמויות מכוננות, דמויות מעצבות, וקרצ'בסקי הוא אחד מהם. הוא לא עוד סופר, עוד משורר, הוא אחד שהתחיל מתחילה. מי שקורא את מה שכתבו על תל אביב בראשיתה, מי שתיארו את החיים בתל אביב הקטנה, לא היום מתוך זיכרונות כעבור 100 שנה, אלא ממה שהיה בפועל, מיומנים וממכתבים ומכתבות, רואה שאנשים כותבים שהשנים הראשונות של תל אביב לפני מלחמת העולם הראשונה לא היו כשנים האלה. הסופר ישורון קשת, שהיה תלמיד הגימנזיה, יעקב קופלביץ', הוא אומר, מי שלא חי בתל אביב לפני מלחמת העולם הראשונה, לא ידע נועם חיים מימיו. ומסתבר שהיה בתופעה מיוחדת במינה. כל ערב, כשרק שקעה השמש, הייתה נהפכת שכונת אחוזת בית לגן מוזיקלי אחד גדול. יש לנו המון עדויות. מכל הסמטאות והמרפסות, מכל החלונות, היו בוקעים צלילים של שירה, קולות גברים וזמרה של נשים, סולו ודואטים וטריו עם כל מיני כלי נגינה, פסנתרים וקטרוסים ועם קונצרטינות. הווי מוזיקלי שכמותו, שכונה קטנה אנחנו מדברים אז באחוזת בית. ואיש אחד נסע על שכמו את כל נושא טיפוח הזמר העברי בתל אביב ברבע הראשון של המאה. זה היה חנינה קרצ'בסקי. והאיש הנשכח הזה, שהיה המחנך המוזיקלי של כל תלמידי הגימנזיה הרצליה בכל הכיתות והמכינות, של כל תלמידות בית הספר לבנות בכל הכיתות, ושכל תלמידות הסמינר למורות של לוינסקי בכל הכיתות, הוא היה המחנך של כולם. וכל פעם שאני שומע את שיריו או שאני רואה את תמונתו, אני שואל את עצמי, איך זה קורה שדמות מרכזית כמו חנינה קרצ'בסקי, שהניח את התשתית המוזיקלית לחינוך המוזיקלי, לא רק בתל אביב עצמה, אלא בארץ כולה, מה היה לפני כן, הוא דמות בלתי מוכרת בציבור. לא מופיע באנציקלופדיות. בקושי מזכירים את שמו, כאשר מזכירים איזשהו שיר, פעם היו מזכירים אחרי כל שיר, מי כתב מילים ומנגינה, גם זה כבר נעלם בשטף החיים שלנו. הוא לא היה רק מחנך ומורה ומלמד. הוא הקים, סדר העבודה שלו היה מן הבוקר ועד חצות הלילה, וכשהוא הגיע לארץ בשנת 1907, הוא היה בחור בן 30, והוא הגיע, הוא יליד פטרובקה שבסרביה, היום אוקראינה, והיה נער במקהלתו של זיידל רובנר, החזן הנודע, שמפיו הוא שמע את השיר שאותו הביא ארצה ושרו אותו עשרות שנים בארץ, שיר המעלות. בשוב אדוני, בשוב אדוני, את שיבת ציון. זה הייתה הלחן של זיידל רובנר, הוא הביא את הלחן הזה לארץ. ואחר כך רכש השכלה מוזיקלית, הוא היה מנצח תזמורת צבאית בוורשה. אבל כשהוא הגיע ארצה, התמסר כל חייו לחינוך מוזיקלי. הוא הגיע ליפו, אתם יודעים אפשר אוטונומיה ביפו, זה המוסד החינוכי הראשון שהיה רחוב עין יעקב, פינת רחוב שלוש, שם התחיל בית ספר לבנות לפני שעבר לסוזן דלל.
הוא גר שם בחצר עם אמו באיזה מלונה שמתאימה לאחסון של כלי ניקוי. זה היה מקום שבו המורים והתלמידים גרו יחד בו, אותו מקום. הוא לימד שם, הוא לימד בבית ספר עזרא, הוא ניצח על תזמורת המכבי, הוא ניצח על תזמורת אגודת ציון. כל הפעילות הזאת, וכמובן, הוא החל ללמד בגימנסיה ביפו. ואת התזמורת הראשונה בגימנסיה הוא עוד הקים בעודה ביפו. וכשנחנך הבניין היפה של הגימנסיה על הגבעה, בקצה רחוב הרצל, או בתחילת רחוב הרצל, בא חנינה יחד עם התזמורת לנגן בו את מזמור שיר חנוכת הבית. אחוזת בית רק בת שנתיים, יש בה כבר מקהלה גדולה ושתי תזמורות. כל כולה מהגימנסיה עד מסילת הברזל ועוד כמה רחובות מצטלבים. כבר יש בה היקף מוזיקלי כזה. ומי בין התלמידים שבתוך התזמורות והמקהלות, מי שאחר כך היו גדולי היישוב, ששרת, דוב רוז, לא נמנה כאן את כל הרשימה. תזמורת אחת של כלי פריטה, שקראו לזה אז כלי רוח, ותזמורת אחת של מיתרים. חנינה היה הראשון שלימד בארץ קריאת תווים, סולפג'. הוא היה הראשון שהנהיג בארץ זמרה רב-קולית, וניצח על יצירות לשלושה ולארבעה קולות, ממיטב הרפרטואר היהודי והעולמי. אם פעם נשמע באזור הזה לראשונה מנדלסון וברמס והיידן והנדל וכל אלה, זה היה בניצוחו שלו עצמו. הוא שאיבד לראשונה את ההמנון הלאומי שלנו לארבע קולות, ושהוא הוסיף לבית של ההמנון את המילה בת. היינו שרים לפני כן, התקווה שנות אלפיים, והוא לא אהב את התקווה, את הצימרמן הזה. אז הוא הוסיף את המילה בת, התקווה בת שנות אלפיים, מתוכן. לכל חג, לכל טקס, לכל חגיגה, הוא הלחין שירים. היה צריך להתחיל מההתחלה. חנוכה, הוא כתב את נרות דולקים, נרות דקים. את ט"ו בשבט, הוא כתב את משוש לך ארץ חמדתנו. פסח, הוא כתב את יש לנו אב זקן בנים, יש לכם את המילים כאן. ל"ג בעומר, הוא כתב את הירח, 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 בקשת בחץ. וכך לכל חג יצר רפרטואר מוזיקלי לראשונה, שיהיה לתלמידים ולבתי הספר שלו. גולת הכותרת שלו הייתה, כאשר בשנות ה-20 הוא ייחד את מקהלת הגימנסיה יחד עם מקהלת בית ספר לבנות והקים מקהלה של 200 איש. תחשבו, 80 אלף יהודים בארץ כולה, ויש לה 200 מקהלה של 200 איש. היום, שיש למעלה מ-5 מיליון איש, יש לנו בארץ מקהלה של 200 איש. והוא עולה בטקס חנוכת האוניברסיטה, שנת 1925, על הבמה, הוא מוזמן להופיע עם האורטוריה בריאת העולם של היידן. ולא יאומן, הוא משיג 50 נגנים, לחלק מהם הוא משלם את דמי הנסיעה לשם. והוא אוסף 250 איש שעושים את החזרות באולם ציון, וישנים שם בלילה יחד עם העכברים, ולמחרת מופיעים. אתם לא יודעים מה זה היה חנוכת האוניברסיטה. תל אביב נסגרה. לא היה איש בה כמעט. כולם נסעו לירושלים. 10,000 איש הגיעו להר הצופים לראות את המעמד הכביר הזה. כל מי שאתם רק, כל שמות הרחובות של תל אביב היו שם חוץ מהמלך ג'ורג'. היה שם בלפור, היה שם אוסישקין, היה שם סוקולוב, היה שם אלנבי, היה שם הרב הרברט סמואל, היה שם ביאליק, היה שם הרב קוק. כולם היו שם. וביומנים של ימימה צ'רנוביץ', שנמצאו אחרי מותה, בשמונה המחברות שלה, מצאו תיאור שלה שהיא כתבה בערב של אותו יום שבו היא הופיעה יחד עם המקהלה של קרצ'בסקי, הייתה תלמידת הגימנסיה. והיא מתארת את החוויה של המעמד הזה, שבו הוא ניצח על המקהלה שלהם בפני כל עם ועדה. קרצ'בסקי הצניע את תרומתו. הוא לא פרסם אותה בדפוס בימי חייו. חודשים אחדים אחרי הופעתו באוניברסיטה,
הוא שם קץ לחייו, הוא היה בגיל 49, והוא התיר אחריו אלפי מורים ותלמידים שכולם עמדו פעורי פה ותמהים על פשר המעשה הזה. ההלוויה שלו הייתה הלוויה שבה נכחו 2,000 איש, והמקהלה של קרצ'בסקי הוצבה במקום, היה דוכן של המנצח שעליו הוצב השרביט שלו בלבד, והם שרו את שני השירים שלו הרלוונטיים, הידעו הדמעות וישטפו פלגי הדמעות של יעקב כהן. את שני השירים האלה הוא הלחין. רק בשנת, שנה אחת אחרי מותו, הוציאה הגימנסיה את כל יצירותיו, כמעט כל יצירותיו, בקובץ צלילי חנינה שבא, שאותו הוציא ברוך בן יהודה, האבא של נדיבה, האיש שהיה מעריץ שלו. כל התלמידים שהפכו למלחינים היו מעריציו, ביניהם יהודה שרת, פועה גרינשפון, יזהר ירון, משה כרמי, כולם, כל אלה היו תלמידים שלו. בן יהודה תמיד היה מספר איך בפעם הראשונה הוא בא לגימנסיה, שעמדה בבניין על הגבעה, והוא מגיע מבוסס בחול, והוא שומע מרחוק זמרת מלאכים. והוא נכנס בשקט בשקט, ורואה חנינה קרצ'בסקי מנצח על מקהלת בנות. אתם יודעים, כל שבת בשעה 11, הוא היה מקיים עונג שבת, עוד לפני שביאליק חלם על עונג שבת. אנחנו מדברים על 1911-12. והיו באים לא רק התלמידים והתלמידות, היו באים ההורים שלהם שם, באים כדי לקבל השראה. והוא היה מלמד אותם עם מיטב הרפרטואר שהיה. אני חושב שעוד עדיין לא יצאו כל יצירותיו בדפוס, אני מקווה שהם יצאו בקרוב. תודה רבה. תודה, איזה עונג לשמוע אותך, כמו תמיד.